שמפניה ורודה לא נוני ובטח לא צוללות דמיוניות יפילו את ראש הממשלה. תקשיבו טוב טוב מכה. בזמן האחרון מסתובבים בטן מלא על העולם המודרני שלא השכיל לבטל את חדר המדרגות בתרבות מתקדמת שבה יכול אדם להחליט בין אפיקלדת עם פוסט הבוקר טוב עולם יהיה על רקע סגול או ורוד פוקסיה וקבוצות כדורגל מסוגלות למחוק פער של 4 שערים. אין נימוק הגיוני למפלצת הבטון המזוינת הזאת. בשטח של חדר המדרגות ניתן לבנות עוד 3 מעליות שיחזיכו מאיתנו את המתנה בתור ליד המעלית בשעות העומס. וההיכרות שנכפית עלינו עם תכולת השקיות של השכנים, למה לעזאזל אני צריך לדעת שהשכן שלי החל להשתמש בקרבוסילה. לא מסתבר לי שמצד אחד כדי לקבל טוב וסר והבניין צריך להיות מושלם לא פחות מכל פליי, ומצד השני תוקעים לך בטבורו של בניין מתקן עצום ממדים שמתאים יותר לפארק שעשועים מאשר למקום שבו גרים בכיף בני אנוש. סטנדרטים שצורכים מכל ערב מאחורי הדלתות. לכו לישון ילדים ממזרים שכמותכם. מה זה פה? כל אחד עושה מה שהוא רוצה במדינה הזו. נראה שקובעי המדיניות שלנו מתנהלים בחוסר היגיון מוחלט לא פחות מאשר בצפון קוריאה. או לא, דברו איתנו בהיגיון. אל תראו אותנו כמו איזה חבורה של מאובנים שצופים באח הגדול. אנחנו מה שקמה מהספה על מנת להילחם את מלחמת הקוטג', ובאם לא נקבל תשובות מספקות נדע לצאת גם למחאת המדרגות ונצעק בכל חרוזים הגיוניים כמו העם דורש תשובות. למה יש חדר מדרגות? אוכץ חדר מדרגות זה חלק. אז נכון שבלילות חדר המדרגות משמש לי כפינת עישון נהדרת. החלל הגדול יחד עם המדרגות הרחבות וקור הבטון המשגע הופכים כל לילה למארחים לא רעים בכלל עבור גופי הקורס. הסרט בלי הסיגרות שאני מפזר במקומות שונים כדי להרגיז את השכן הטרדון בכוס קפה שאני תמיד משאיר שם לבוקר כדי לקבוע בעלות על השטח. מה טוב שברוך מה לשתו לברוך מרזל טוב וגם לי, אבל עדיין לא נראה לי שהגיוני שבשביל עישון בונים דבר מוזר כזה. טוב, אם היה בכל קומה ליד המעלית היו מתקינים פינת עישון חמודה כזאת כמו בשדות התעופה למשל, זה היה חוסך כסף ומקום וחיים מהשכן הטרדון שלא היה לו על למה להעיר לי, ובטח היה מתאבד. הידד זהו, לא עלה אתכם בשלב הטיעונים לעונש. ממכינתי ראש הממשלה מכהן שבטריטוריה שלו כמיליון חדרים מדרגות מיותרים צריך ללכת הביתה. נקודה. איך יקראו לתיק הזה אתם שואלים? 8,000? או 9,000? לא ברור לי. בכלל אדם נורמלי עם תיק עולה במעלית, לא במדרגות. טוב ידעתי שתגידו שבת. בסדר, נו. בשבת גם בפייסבוק ובכל זאת אנשים שורדים. ומה הפרדת הדת במדינה? ומה בדבר השיקול של עונג שבת? תחשבו כמה קידושים וביקורי חנופה אצל קרובים מפוקפקים היו נחסכים מכם אילו היו מדרגות בבניין.
הילדים רוצים לרדת לשחק בכביש ולקדוח לכל השכונה בראש. השתלשלו עם חבל מהחלון. הם ילדים. גם ככה רוב היום מה שהם עושים זה להשתלשל. האמת שיש דבר אחד שאי אפשר לקחת בחדר מדרגות, בזכותו ניתן לחסוך הסנפת ריח כל בוקר מעשרת השכנים שנעים בהמוניהם במעלית, בעיניים טרוטות ובפה מריח טורטיה. זה בהחלט טיעון מרשים שאני בטוח שהגנה תעשה בו שימוש. אבל בסוף הכפייה תנצח עם הכפייה שאומרת הגיוני לקל יותר להכריח אנשים לצחצח שיניים כל בוקר מלהקים מפעלי ענק של חדרי מדרגות מיותרים. הפעם האחרונה שנעשה שימוש במבנה הארכאי הזה תהיה כשנבעט את ראש הממשלה והאדריכלים מכל המדרגות.